שמי רוני דנה, גר בקריית חיים, נשוי לורד, אב לבר, מאי, אופק ודור, וככה נראית העבודה שלי. אני עובד במחלקת מתח עליון. אלה התשתיות הראשיות של חברת חשמל. זה תשתיות גבוהות. בשקע אתה מקבל 220 וולט. אנחנו עובדים על מתחים של 400 אלף וולט. אסור לך אפילו להתקרב עד 4 מטר מקו חי. זה פורץ דרך האוויר. אנחנו עובדים בקווים האלה עם במות מאוד גבוהות של 70 מטר, עמודים מאוד כבדים של 50 טון, ואנחנו עובדים עם בסוקים הרבה בקווים האלה. זה אופרציה. אם אני אחשווה את זה לצבא, זה כמו איזו יחידה קרבית קטנה. חבר'ה שהם נחושים, הם רוצים לעשות את העבודה, זה לא עבודה קלה, זה עניין של חיים והמוות. היו תקופות, עבדנו הרבה זמן עזרה למחוז דרום. מעל חצי שנה ישנו מחוץ לבית, הם מגיעים הביתה בסוף שבוע. אין מה לעשות, זה איזושהי עבודה שבאמת אתה מרגיש, אתה עושה אותה, שזקוקים לה. חברת החשמל, איתכם בכל רגע.